זה משתלם בזה, אבל עכשיו היום זה משהו מטורף. כאילו עכשיו בלילה, ואני עומד להראות לכם מה עושים פורטנייט בטלפון. טוב, תמחקו את הפורטנייט. אני לא מוחק, כי אני רוצה בשביל ללכת לחנות. רק תסתכלו לגוגל, פשוט כאן אתם יכולים להראות לי איך עושים את הברול סטארס הזה. זה מזכיר עם האחרים, פשוט תודה לכם. שנייה. אתם כותבים פה פורטנייט, איזה שפה שבא לכם, פורטנייט בעברית, פורטנייט